יש כאלה שמצביעים ביבי, אז אני רוצה לומר להם כך. כולם צריכים לדעת. לא הייתה מפלגה אחת נאמנה בעולם ששמרה אמונים לביבי כמו ש"ס. הם קיבלו מיליון הצעות לעזוב את ביבי ולהישאר, ועכשיו יכלה להיות ממשלה, איתם. הם לא הסכימו בשום אופן. הרב אריה דרעי אמר להם, אין דבר כזה, אנחנו לא בוגדים בבוחרים שלנו, ולא בוגדים במפלגה הזאת שאנחנו הולכים את השנים. אין. רבותיי, תדעו לכם, מי ששם ש"ס, הוא קיבל שניים, אחד פלוס אחד, גם את ש"ס וגם את ביבי. גם תמכת בתורה, וגם נשארת בצד הימני של המפה. אני רוצה שכל אחד יבין את זה ברורות. אם יש מישהו שישמור על ביבי שפוי, זה מפלגת ש"ס, זה החרדים. הוא ישמור עליו שפוי, וייתן לו רוח גבית להמשיך הלאה, בעזרת השם יתברך. לכן אני אומר, רבותיי, צריך להתאמץ ולדעת, פה זה מדובר על תורה, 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 תורה. כל אחד צריך לדעת, המקוואות שלנו, את לימודי תורה שלנו. הכל עכשיו עומד בסימן שאלה, מי יודע מה יהיה, מי יודע מה יהיה. כל אחד צריך להיות חזק. ולדעת שזה, אתה יכול לקבוע, אתה יכול לקבוע, זה לא, לא, לא לישון, לא, שטויות של אנשים, עזוב, זה בחירות, זה פוליטיקה, מה, אתה בלבל את השכל. פוליטיקה זה לכלוך, סלח לי, פוליטיקה זה לכלוך, נכון? אתה יורד כל יום להוריד את הזבל, מה לעשות? שמה אתה יורד את הזבל, תגידו שזה זבל, אין מה לעשות, לפעמים גם צריך ללכת לשם ולשים את זה, אין מה לעשות. יש פעם בכמה זמן שצריך ללכת ולהתעסק גם עם זה, אין מה לעשות. זה דבר מחויב במציאות, אם לא יוכלו אותך חי. לך, תשים את הפתק, תעשה את המצווה שלך, קח את אשתך, קח את אבא שלך, קח את המשפחה שלך. רבותיי, תדעו לכם, אם אנחנו נצליח להעיר את אותם ישנים ורדומים שלא הולכים להצביע, אנחנו יכולים להביא פה למצב שבעזרת השם יתברך, אנחנו נקום לבוקר חדש. יהיה פה מציאות אחרת לגמרי. הם הקררו ונפלו ואנחנו קמנו בנתעודד. אז כל אחד שיבין, אנחנו, מי שקובע זה עכשיו במערכת, עכשיו, הקדוש ברוך הוא נתן לנו ביד את השרביט פשוט לקום ולפעול.